שלום, מדה. שלום לכולם, ברוכים הבאים לסטודיו רומי. למה כדאי להתחיל עם אימוני בנג'י פיטנס? קודם כל, כי זה מתאים לרוב האנשים בכל הגילאים. התועלת של בנג'י פיטנס היא בעלת קצב הלב ונפח הפעימה, שיפור בזרימת הדם ושריפת קלוריות, גמישות וחיזוק שרירים חיוניים, שיפור טונוס ואלסטיות שרירים. מעודד הפעלה אקטיבית תוך כדי הפחתה בעומס במשקל הגוף, נקרא גרביטי מדיטיישן. האם אימוני בנג'י משפיעים על מצב רוח? בוודאי, אימוני בנג'י משפיעים על מצב רוח טוב, משפיעים על הורדת עייפות כרונית, מכיוון שבאימוני בנג'י, כאשר אנחנו מתאמנים, משתחררים כל הדברים החיוניים לגוף שלנו, כמו אנדורפינים, להעלאת מצב רוח ולשפיעות.